מסכת סוגיה דף נון, אנחנו מתחילים במסיעתא דשמיא בדף מ"ט עמוד ב', בציטוט של המשנה, כמעשהו בכל כך מעשהו בשבת, רק בשבת היו שואבים את המים ערב שבת, אבל בכלים שהם לא כלי שרת. שואלת הגמרא, והמים ניתי במקודשת. מסביר הזה רש"י, אנחנו מבינים כאן שכלי שרת אינם מקדשים אלא לדעת. ולכן, או זה לא מקדש גם כן אם לא שמת את הכמות המדויקת, דיינו שלושה לוגים או לוג אחד עלי בדשתת רבי יהודה. ולכן יוצא לנו מכאן ככה, אם אני שים את זה בכלי שרת, ואל תכוון שזה יתקדש, למה? כי אם תכוון שזה יתקדש ויהיה קדוש, אז זה ייפסל בלינה. מכיוון שאתה לא מתכוון שזה יתקדש, זה לא ייפסל בלינה. או תשים או קצת יותר או קצת פחות, קצת יותר מזה, ואז אם יש יותר משלושה לוגים, אז מלא זה לא מתקדש, ואם זה לא מתקדש, זה יהיה, זה לא ייפסל בלינה. למה אתה צריך דווקא שהכלים האלה לא יהיה כלי שרת? אומרת הגמרא, והמים ניתי במקודשת, אמר זעירי כסבר אין שיעור למים, וכלי שרת מקדשים שלא מדעת. הכוונה הוא סובר ככה, אין שיעור למים, לכן אם הוא ישים איזה כמות שישים, זה מתקדש, אבל הוא סובר, והוא סובר עוד דבר שכלי שרת מקדשים שלא מדעת, ולכן, אז אם שמתי ארבע לוגים, וגם כן לא התכוונתי לקדש אותם, זה גם מקדש את זה. אומרת הגמרא, ואם הייתי במקודשת, איפסיל לו בלינה, זאת אומרת, ואז מלא, אם יגיע את זה מקודשת, אז אני אפסל בלינה, כמו שאנחנו אמרנו מקודם, חזקיה אמר כלי שרת, אין מקדשים אלא מדעת. אין החינמי, אין מקדשים אלא מדעת, ולא משנה איזה כמות, כמו שאנחנו אמרנו, אין שיעור למים. זה הפרטורות הזה. וגזרה שהם אמרו, לדעת נתקדשו. יש חשש שהם יגידו לדעת נתקדשו, ומכיוון שאין שם אמרו למים, יגידו, הנה, אתה רואה שזה עבר על זה לילה, וזה לא נפסה בלינה. אומרת הגמרא, אמר רב ינאי, אמר רב זעירא, אפילו תאמר שיעור למים, וכלי שרת אין מקדשים אלא מדעת. גם אם תרצה להגיד לי שיעור למים, ואני יכול לעשות כמות יותר גדולה. וגם אם תרצה להגיד לי כלי שרת אין מקדשים אלא מדעת, ולא התכוונתי לקדש את זה, בכל אופן, וזה לא ייפסל בלינה, גזירה שמה אמרו לקידוש ידיים ורגליים אלו. זאת אומרת, יהיה גזירה שיגידו שהם מילאו את זה לקידוש ידיים ורגליים, לכהן גדול, למלות את זה. ואז יגידו שאז ישתמשו בזה לנסחים, יגידו, הנה אתה רואה, שהם משתמשים לנסחים, בדבר שלא נפסל בלינה. אנחנו אמרנו, נשפחה ונתגלתה, אפשר למלות את זה עוד הפעם מהקיר. שואלת הגמרא, והמים לעבד במסננת. אנחנו מבינים, מה הבעיה לגבי מים מגולים? שמה ייכנס ערש של נחש בפנים? בסדר. דבר ראשון, המזבח, לא, אף אחד לא ימות מזה, אם תנסך מים לגבי המזבח, יקרד לשיטים. אבל בסדר. זה לא יכול, אבל בכל אופן, אפשר לסנן את זה בסננת של מים. רש"י מסביר, יש מסננת מיוחדת שבזה מסננים קונדיטון. קונדיטון סוג של יין או מיץ ענבים או שכזה, או מיץ תפוחים, לא יודע מה זה. איך הוא זה? כולור בלז, מסננת שעושים בו קונדיטון. כמו שעושים בעלי חנויות. אז מילא, הרעל של הנחש ייתקע כאילו בצמר גפן או במסננת הזאת. אומרת גם, והמי לעבר במסננת, לאם המתתנים דלא קרם נחמיה. מכן, אם אתה רוצה, אומר לי שלוקחים מהכיור ולא מעבירים את זה במסננת, נגיד שמשתתנו לא קרם נחמיה. נתניה הברייתא אומרת, מסננת יש בה משום גילוי. הכוונה היא כזאת, כשאני אומר לך מסננת משום גילוי, אם הניחה את זה בלא שמירה, כמו שיעור גילוי, כמו שאנחנו אמרנו בחולין דף יוד, שיעור גילוי זה כדי שנחש יצא ממקום רחבו הכי קרוב, אפילו וישתה מהמים ויחזור בחזרה בלי שראית את זה, ולכן גם סינון לא יכול לעזור בדבר הזה. אמר רב נחמיה, אימתי? בזמן שהתחתונה מגולה, ובמה שזה התחתונה מחוסף, פי שעלינה מגולה, אם זה משום גילוי, מפני שארץ נחש דומה לספוג, צף ועומד במקומו. הכוונה רב נחמיה אומר לא. מתי אני אומר שמסננת מים מסוננים, שיש בזה משום גילוי, כשזה סיננת, וזה נשאר מגולה למטה. אבל אם סיננת וחיסית את זה, זה בסדר גמור. כי באמת אפשר לעצור את הארס על ידי המסננת. אז אם כן, אצלנו במשנה שאנחנו אמרנו שאם נתגלה, צריך לקחת מהכיור, משמע מכאן שאי אפשר לסנן, כמו אותה נקמה. אומרת הגמרא לו, אפילו תאמר רב נחמיה. אמר דה אמר רב נחמיה לאדיוט, אבל לגבוה מי אמר? אומרת הגמרא, ומה שרב נחמיה אמר זה דווקא לאדיוט, שאין בזה, בזה ערס, אבל לגבוה הופכים אותה לעשות דבר כזה, והגמרא ממשיכה, וחילית לי לרב נחמיה, קריבהו נא לפחתיך, ארצך ויסע פניך, אמר השם צבקות, זאת אומרת, וכי הוא לא סובר רב נחמיה את הפסוק הזה, של הפסוק הזה במלאכי, שאומר שמה, וכי תגישון עיוור לסבוח, אין רע, וכי פיסח, מה זה? הקריבהו נא לפחתיך, הכוונה היא כזאת, תראה, אם בני אדם משתמשים בזה, גם אתה תשתמש. אל תיקח דבר פחות, דבר מבוזה, דבר שהוא גלוי, הוא פחות ומבוזה. אדריאן הלך לולה וערבה, ובסייעתא דשמיא מתחילים פרק חמישי, שזה הפרק האחרון, שזה עד דף נון וואו, פרק החליל. אומרת המשנה חליל חמישה ושישה. מדובר כאן לגבי החליל, שזה היום חללים לשמחה בית השואבה. ולכן, אז החלל הזאת היא לא דוחה לו את שבת ויום טוב, כמו שהגמרא המשנה אומרת לקמן, אז לכן, אם חל יום טוב בשבת, אז חול המועד זה שישה ימים, אז שישה ימים אנחנו נגנים בחליל. אבל אם חל יום טוב
יום חול, אז מלא זה לא דוחה לא את יום טוב ולא את שבת, אז מלא זה חמישה ימים בלבד, וזה מה שאומר, חליל חמישה ושישה. זהו חליל שבית השואבה שאינו דוחה לא את השבת ולא את יום טוב. בית השואבה הכוונה ששאבתם מים בסוסוין, ממין האישי. אומרת הגמרא, אית מר רב יהודה ורב עינה, חתה אני שואבה וחתה אני חשובה. הכוונה היא, יש כאלה אומרים ששמחת בית השואבה או שמחת בית החשובה. אומרת הגמרא, אמר מר זרותא, מנדתני שואבה לא משתבש, ומנדתני חשובה לא משתבש. הכוונה שתיהם, זה דבר נכון להגדיר את זה בצורה כזאת. מנדתני שואבה לא משתבש, לכתיבו שאבתם מים בססון. ראינו ראיה מפסוק, ומנדתני חשובה לא משתבש. ואמר רב נחמן, מצווה חשובה היא ובאה מששת ימי בראשית. אומר הזה התוספות, שבירושלמי מפרש ששואבים רוח הקודש, ששכינה שורה מתוך שמחה, דכתיב והיא כנגן המנגן, ותהיה לברוח השם, ויותר מזה שיונה בן אמיתי זכה ברוח הקודש על ידי שמחת בתו שואבה. אם כן, זה מצווה חשובה ביותר, זה גורמת לבן אדם לקבל רוח הקודש. אומרת הגמרא תנו רבנן, החליל דוחה את השבת דיבר רבי יוסי ברב יהודה, והחכמים אומרים אף יום טוב ולא דוחה. רבי יוסי ברב יהודה אומר שחליל, לנגן חליל ביום טוב, זה דוחה את השבת, אבל עלי בדרך החכמים לא דוחה לא את השבת ולא את יום טוב. והגמרא מסבירה את המחלוקת ביניהם. אמר רב יוסף, מחלוקת בשיר של קורבן. כל המחלוקת שלהם זה דווקא לגבי שיר של קורבן. הרי כשהם מבינים את הקורבן, היו צריכים לנגן, ואחד הכלים שמנגנים זה היה בחליל. דרב יוסף סבר עיקר שירה בכלי ועבודה ודוחה את השבת. הכוונה היא כזאת, מכיוון שצריך שירה לעשות על הקורבנות, כמו שהגמרא אומרת במסכת ערכין, ועיקר שירה מה זה בכלי, אז אם כן, זה חלק מהעבודה, וכמו שמותר לשחוט בהמה בשבת, אף פי שאסור לשחוט בשבת סתם לבן אדם מגיל, כי זה עולה תמיד, מותר את זה בשביל שבת. אותו דבר גם כן כאן, זה נחשב חלק מהעבודה, עיקר שירה בכלי ולדוחה את השבת. רבנן סבר עיקר שירה בפה ולאו עבודה ואינו דוחה את השבת. הכוונה היא כזו, רבנן סוברים שם, עיקר שירה זה בפה, מה שכתוב שצריך לשיר הלווים, צריכים לשיר, זה מדובר כאן בפה ולא בכלי. מה אנחנו עושים את הכלי? כדי להנעים את הדבר, אבל זה לא חלק מהעבודה. מכיוון שככה זה לא דוחה את השבת ולא את יום טוב. אבל שיר ששואבה, דברי הכל, שמחה היא ואינה דוחה את השבת. אבל שיר ששואבה, לפי כולי אלמה זה דבר בשמחה באלמה, וכמובן כל זה לא דוחה את השבת, כמו משנתנו. אומרת הגמרא, אמר רב יוסף מינה אמינה, דבעה פליגה. מאיפה אתה יודע שהמחלוקת של רב יוסף וחכמים, סליחה, רב יוסי ברב יהודה וחכמים, שעלי בדי רב יוסי ברב יהודה שהוא אומר שדוחה את השבת כי הוא סובר שעיקר שירה בכלי, ועלי בדי החכמים הם סוברים שעיקר שירה בפה, ולכן זה לא דוחה אפילו את יום טוב. נתניה אומרת הגמרא הביתה, אומרת, כלי שרת שעשען של עץ, רבי פוסל ורב יוסי ברב יהודה מכשיר. ונסביר. כלי שרת מדובר אפילו לגבי מנורה, וזה מה שהגדרה של המשנה של הרש"י בהמשך. אז כלי שרת, אפילו לדוגמה מנורה, שעשיתי את זה של עץ, עלי בדי רבי פוסל ורבי סברה עבדה מכשיר. מה אילה? באקה מפלגה. מה אנחנו רואים? בזה הם חולקים. מן דה מכשיר סבר עיקר שירה בכלי ויפינן מהבובה דה משה. הכוונה היא כזאת, עלי בדי שיטת רבי סברה רבי יהודה שהוא סובר שכלי שרת יכולים להיות של עץ, אז הוא סובר ככה, שעיקר שירה בכלי. ולומדים את זה מהבוב של משה רבנו, שהבוב של משה רבנו היה עשוי מעץ. אז נכון, אז עכשיו, מכיוון שהעיקר שירה בכלי, אז אתה חייב לנגן בכלי, ויש לנו כלי שרת של עץ, אז אם כן, כל שאר כלי שרת אתה יכול לעשות מעץ אותו דבר, גם כן כאן. כי לומדים את זה מהבוב של משה רבנו. אומרת הגמרא, אומן דה פצל סבר עיקר שירה בפה. הוא סובר שעיקר שירה בפה. ובעצם אז הכלי הזה, הבוב של משה, זה לא חלק מכלי שרת, כי לא צריך את זה, זה רק צריך את זה שמח את העניין, מה שנקרא. אבל לא צריך את זה בשביל הנושא, החלק מהעבודה. ולהפינו מהבוב של משה, אז לא לומדים מהבוב של משה רבנו. אז אם כן אתה רואה שעיקר המחלוקת שלהם זה עיקר שירה בכלי או בפה. אומרת הגמרא, לא, מי אמר לך? דקולה על מה עיקר שירה בכלי. לפי כולה על מה דעיקר שירה בכלי. ואם כן יוצא לנו מכאן ככה. עלי בדי רבי יוסי ברב יהודה, אנחנו לומדים, מכיוון שעיקר שירה בכלי, אז הבוב של משה זה נקרא כלי שרת. אז לומדים שכל כלי השרת גם כן יכולים להיות מעץ. אז מה, אבל מה יהיה הדין? עלי בדי שיטת רבי. הרי למה כל שאר כלי שרת לא יכולים להיות מעץ? ואחרי בדנים אפשר משיעי אפשר כמפלגה. הכוונה היא כזאת, למה תדון מחליל? הרי חליל, אתה לא יכול לעשות אותו אלא של עץ. כמו שמביא לנו את רש"י, גמרא מסכת עירובין, ערכין שאומר שציפור זהה ולא היה קולו ערב, נתנו לו ציפויו והיה קולו ערב, אז אין ברירה אחרת. אבל, ולכן הוא עשוי מעץ, אבל אתה יכול ללמוד את כל שאר כלי השרת ממנורה, שדווקא צריך להיות עשוי זאת אומרת, שאתה יכול לעשות את זה מזהב או ממתכת. אומרת הגמרא, דנים שאפשר משי אפשר, כמפלגה. מן דה מכשיר סבר דנים אפשר משי אפשר. אף על פי שהחליל אי אפשר שיהיה אלא מעץ, לוקחים דבר שאפשר לעשות אותו שלא מעץ, ולומדים את זה ממנו, אין בעיה. ומן דה פסיל, אני בדי רבי שהוא פסיל סבר, לא דנים אפשר משי אפשר. אתה יודע מה למה הוא עשוי מעץ? בגלל שאין ברירה אחרת, אבל כל שאר הדברים
ודאי שלא לעשות את זה בעץ. והיא בעייתם עד כולם בדיקה שירה בפה, ואין דנים אפשר מי שאפשר. הכוונה היא כזאת, אפשר להגיד עוד תירוץ. באמת עיקר שירה בפה, ואז אם עיקר שירה בפה זה לא כלי שרת. ואם תרצה להגיד לי שעיקר שירה בכלי, בכל אופן אין דנים אפשר מי שאפשר. דיינו שאי אפשר ללמוד את זה מחליל, לפי כולה עלמה, אלא אפשר ללמוד את זה, אלא צריכים ללמוד את זה במנורה. אבל והכה, במילף מנורה מכלל לאופרטר, או ברבי ומתק המפלגי. המחלוקת בין רבי לרבי סבר רבי יהודה, זה האם אנחנו דורשים מכלל אופרט או מרבי ומרות. ונסביר עוד רגע אחד. אומרת הגמרא, דרבי יוסי ברבי יהודה, אומרת, רבי דרש כלל אופרטי, ורבי יוסי ברבי יהודה דרש ריבוי ומיעוט. אליבא דרבי הוא דורש כלל אופרט, ואליבא דרבי יוסי ברבי יהודה הוא דורש ריבוי ומיעוט. ונסביר. מסביר את זה רש"י הקודש ככה. אם אני אומר כלל אופרט או כלל, אני אמרתי כלל. כלל אופרט, אנחנו אמרנו, אין בכלל, אלא משהו בפרט. אז בוא נראה, אני אסביר את זה לפי הלשון שאנחנו אמרנו, שנראה בהמשך. ועשית מנורה. מנורה, הכוונה, מכל דבר אתה יכול לעשות את זה. גם מחרס, גם מעץ. שאני אומר זהב טהור, אז רק זהב טהור ולא אחר. אז כלל הוא פרט, הפרט בא לפרש את הכלל. ואין בכלל למה שבפרט. עכשיו, אם אני אמרתי עוד הפעם כלל, דהיינו, מקשה תעשה המנורה, עוד הפעם, אז המנורה זה חזר בכלל. אז הכלל שלנו הוא כזאת, כלל הוא פרט הוא כלל, אתה דן אלא כאין הפרט. כל דבר שהוא דומה לפרט. בשביל מה הבאנו את הפרט? כדי להגיד כל פרט וכל דומה לו. מה זה דומה? זה עשוי מזהב, כלי מתחות. מצוין. מה שאין כן, אם אני אומר ריבוי ומיעוט או ריבוי, המיעוט לא בא להסביר את הריבוי. ריבוי מרבה הכל. ריבוי ומיעוט הוא לא בא להגיד לנו מה זה הריבוי. לא. בשלמה הפרט אומר לך מה הכלל, אבל כאן הוא בא להמעיט קצת מהריבוי. אז בעצם כשאני אומר רק ריבוי ומיעוט לבד, זה כמו כלל ופרט וכלל. שאני אומר, אם אני הייתי ועשית מנורת, זה מריבוי. זהב טהור, הכוונה זהב וכל זה דומה לו. הכוונה זהב וכל מתכות. עכשיו, כשאני אומר מקשה תעשה המנורה עוד הפעם, אז עוד הפעם, אז עכשיו חזר וריבה. אז ריבה הכל, כולל כלי עץ, מה מיעט? מיעט רק כלי חרס, כמו שאנחנו אמרנו. אומרת הגמרא, רבי דרש כלל ופרטה, ורבי סבר רבי דרש ריבוי ומיעוט. רבי דרש כלל ופרטה, כתוב, עשית מנורת כלל. זהב טהור פרט, מקשה תעשה המנורה, חזר וכלל. כלל ופרט וכלל יהיה תדן אלה כן הפרט. מה הפרט? מפורש של מתכת, אף כל של מתכת. ואז יוצא לנו מכאן של עץ, כלי שרת לעוזר. ולא עומדים מהבו בדי משה. רבי סבר רבי יהודה דרש ריבוי ומיעוטה. ועשית מנורה, ריבה. זהב טהור, מיעט. מקשה תעשה המנורה, חזר וריבה. אז אם כן, ריבה ומיעוט ריבה, ריבה הכל. אומרת, מה רבי? רבי כל מילה, כל אל עץ. מה היא מיעט? מיעט של חרס, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אז כך פסול בשיעור של ארבעה טפחים, נאמר בסוכה גדולה שיש בשאר הסכך הקשר שבה שבעה על שבעה טפחים, אולם סוכה קטנה שאין בה סכך קשר בשיעור שבעה על שבעה טפחים, אזי אף אם שיעור הסכך הפסול הוא שלושה טפחים בלבד במקום אחד, הסוכה פסולה. שכיוון שאם נסלק את הסכך הפסול מהסוכה, לא ישאר בסוכה סכך קשר בשיעור שבעה על שבעה טפחים, נמצא שאין בסוכה זה שיעור הקשר סכך, והרי היא סוכה והרי היא פסולה, ועל כן בין באופן שתלת טפחים אל אלו באמצעיתה של הסוכה ובין בצידה הסוכה פסולה. אז בעצם יוצא לנו מכאן ככה, שאם יש לי שישה שישה טפחים, שלושה טפחים, אז זה לא משנה איפה הם נמצאים, אין לנו שבעה טפחים של סוכה בסוכה מינימלית. אבל סוכה שיש בה תשעה טפחים ומחצה, ויש בה סוכה פסול בשיעור שלושה טפחים, כל הסוכה פסולה, שהרי אם נסלק את הסוכה פסול שהוא בשיעור שלושה טפחים, ישאר בסוכה סוכה כשר בשיעור שישה טפחים ומחצה בלבד. ואין בהערה עין. אמרת כמו, אולם אם הסכך הפסול הוא פחות משלושה טפחים, מצרפו להשלים את שיעור הסוכה ואוכלים וישנים תחתיו כיוון שהוא דבר מועט, ואין הוא נחשב כמי שינו. וזה בעצם הכלל שאנחנו אומרים, שכאן אתה יכול אפילו לשון מתחת לסכך הפסול, אם הוא פחות משלושה טפחים, כי זה בטל כלפי הסכך הכשר, וגם אז אם יש לך כאילו שבע טפחים, פחות משלושה סכך פסול, זה מתבטל כלפי הכל, וזה נחשב שבע על שבע. ברוך אדוני לעולם, אמן בהערה.